פול, אני לא יכול להיות תקוע חודשים בבית, גם אני צריך לצאת קצת. נשמעתי, לא הייתי צריך להדאיג אותו ככה. לא, אל תחשוב לרגע שזה אשמתך. זה גנטי. גם לסבא שלך היה שבץ. אל תדאג אמא, הוא בחור חזק. הכל יסתדר. I sit and wait. There's an angel contemplate my fate. And do they know the places where we go when we're gray and old? איתם תקום, אתה צריך ללכת הביתה לישון. יש לך מרוץ מחר. אבא, לא יודע אם אתה שומע אותי, אבל אני רוצה שתדע שאני הולך לנצח מחר בשבילך. אני אתן את הכל. אני אנצח את התחרות. אתה תהיה האלוף הבא שלנו. כל הכבוד. תירגע יותם ותכיר את דוקטור פרידמן, הרופא מטפל באבא שלך. שלום יותם, אבא שלך בשלבי התאוששות, הוא עדיין אינו יכול לדבר ולא כדאי להלחיץ אותו, אבל תוכל להיכנס ולומר לו שלום. תודה. סתובבו, חי! נר! We did it, man! הוא במצב קשה.
צא! מוכנים? תהיו מוכנים. יש! אנחנו בפנים! איזה כיף! ככה, כאן עוד קצת, כן. סבבה? שמחתי מאוד לעבוד איתכם.